אנחנו באלוטף בפתח תקווה. אלוטף זה מעון יום שיקומי של אלוט. אלוט, אנחנו פועלים פה בשיטה ההתנהגותית. עם הדגש על טיפולים פרטניים, יש לכל ילד תוכנית שנתפרת לו אישית על ידי הרכז הטיפול, המנתחת התנהגות. יש פה כ-21 ילדים בשלוש כיתות גן ו-45 אנשי צוות, אבל אנחנו תמיד מחפשים עוד. התפקיד שלי כולל שלושה מעגלים, ההורים, הילדים והצוות. אני בתקשורת יומיומית מול ההורים, ואני גם עוברת בין חדרי הטיפול בין הילדים ונותנת הדרכות לצוות. יש לנו ישיבות צוות חינוכי ומקצועי. נוצרים פה קשרים מדהימים עם הילדים, מקדמים אותם, ממש עבודה מספקת, רואים את ההתקדמות לאורך השנה. היה ילד שהיה קצת קשה, לקח זמן ליצור איתו קשרים אישיים, וסביב היום הולדת שלו, אנחנו עושים הכנות לקראת היום הולדת. אני בעצם הייתי סוג של בתפקיד האימא, ונוצר לנו קשר מאוד מאוד מיוחד ועמוק, וסביב הקשר הזה הצלחתי לקדם אותו בתחום התקשורת, בתחום החברתי.